האקדח שלו בארון. אבל למה את צריכה אקדח? אקדח זה דבר שימושי. מה זה שטויות האלה? לא מתכוונת להשתמש בו. זה בגלל האדם הבן שלך, את דואגת לו. אל תדאגי לו, עוד יהיה בסדר הבן הזה שלך. אבל אולי באמת, רצוי שהוא לא ידע שיש לנו אקדח בבית. יש, מצאתי אותו. הוא מסתובב עם האנשים הלא נכונים, הוא נמצא באיזשהו משבר קטן. אבל תראי, עוד כמה זמן הוא יחזור, הוא יתנצל, והוא יגיד לך כמה הוא אוהב אותך. אל תדאגי, זה לא בשבילו, זה בשבילי. לא חשבתי שאת הולכת להרוג את הבן שלך. למרות שלפעמים בא לנו לראות במישהו. אפילו קרוב. אל תדברי איתי יותר על הבן שלי, טוב? מאז שהוא לקח לי את השרשרת זהב, לא נשאר שום דבר ששווה לקחת. רק הוא התחיל לגנוב באחרים, לפרוץ לבתים, פתיחת נרקומן, אבל שיתפסו אותו וישלחו אותו לבית סוהר. אני הייתי מרשינה, אם רק הייתי יודעת איפה. אל תדאגי, הוא עוד יקבל את שלו. לפחות 5 שנים על זיוף ועוד 10 על תקיפה. אני לא מוכנה שתדברי על הבן שלך ככה. את עוד לא יודעת מה יצא ממנו. אני כבר לא אראה מה יצא ממנו. זה לא ממש כואב לי העניין. התייאשתי. אמא, האקדח זה בשבילי. מצחיק מאוד. אני לא צוחקת. לא הבנתי מה את רוצה. לא הבנתי מה את רוצה. את רוצה שכאילו נשב פה על הספה, כמו כל ערב, ואז מה? תלכי לראות בעצמך? מה זה לראות בעצמך? לראות בעצמי עוד 1.5 שעות. עוד 1.5 שעות, את פשוט תיכנסי לחדר שלך, ותתקעי לעצמך איזה כדור בראש. לא, את יודעת מה יקרה. את תפספסי. או שתורידי חצי אוזן, או שתהפכי להיות צמח. אנשים לא באים ויורים בעצמם סתם ככה, אנשים אמורים לפחד מהמוות. אני לא מפחדת. אני רק רוצה שיהיה לי שקט וחושך. את רוצה שקט וחושך? אז אולי תעצמי את העיניים, ותשימי לך המון צמר גפן באוזניים, ואז יהיה לך כזה שקט וכזה חושך שתוכלי אפילו לישון קצת. אני רוצה שקט שאני לא אדע ששקט. לא הבנתי, תגידי לי, מה בדיוק את רוצה שאני אגיד לך עכשיו, אה? מה את מצפה ממני להגיד לך? משפטים כמו חמודה, לכי מותק, לכי תראי בעצמך. למה חיכית בעצם עד עכשיו? רוצה אולי שגם אני אעשה את זה? מאז שהבעל שלך עזב אותך, זה פשוט התחיל מאז, היה אסור לך לחזור לגור איתי בבית, היית צריכה למצוא לך איזה יחידת דיור משלך, ללכת לגור או להישאר פשוט בבית שלך. אי אפשר, את צריכה לעשות משהו עם החיים שלך. אמא, אני פשוט לא נהנית מהחיים יותר, אוקיי? ולא נראה לי שזה ישתפר. כבר זה רק יחמיר. עייף לי. קשה לי. לא טוב לי. עצוב לי. נמאס לי. ממה עצוב לך? במה שקורה איתך ואיתי, ועם הבן שלי, עם האקס הדפוק שלי, עם ההתקפים שלי, ומה שקורה בכלל. האלימות, חור באוזון, הם לא כל שפויים וטוב על פני האדמה הזאת. אז בעצם מה שקשה לך זה העיתונים והטלוויזיה. יאללה, בואי נעיף את הטלוויזיה, אה? ומה תעשי כל היום? אני לא מאמינה שתעיפי את הטלוויזיה. אני אשיר לך מהלילה עד הבוקר, רק כדי שלא תמותי, שתישארי לחיות. זה דווקא מעניין לשמוע אותך שרה, מה תשאירי? אושר בא והולך לפעמים, ואל הים הנהרות זורמים, בחיים צריך לעבור בתוך מנהרה בדרך אל האור. אני דווקא חשבתי על משהו בסגנון שקצת יותר... תגיד לי איך לעצור את הדמעות, תגיד לי איפה יש עולם אחר לחיות. אמרתי לך שהולך להיות לנו כיף ביחד. אמא, די, שירה לא תפתור בעיות של שנים.
אני החלטתי ואני צמודה להחלטה שלי. את פשוט מתנהגת כמו ילדה מפונקת. פשוט כמו ילדה מפונקת. את לא רוצה לצאת לפגוש אנשים? את לא רוצה שאנשים ייכנסו הביתה, את לא רוצה לצאת, את לא רוצה להיכנס, את לא רוצה לראות טלוויזיה, את לא רוצה לקרוא עיתונים, את לא רוצה לעשות כלום. תגידי, את חושבת שמביאים לך את החיים על מגש של כסף? אדם צריך לטרוח בשביל החיים שלו. טוב, אז אולי הגיע הזמן שאני אעשה משהו עם זה. לא משהו כמו לראות בעצמך. משהו כמו... לשנות את החדר, להזיז את הרהיטים. בטח, בטח, אז השולחן יהיה פה, יהיה החלון, וואו, איזה נוף מקסים ויפה עכשיו, אין בעיות! והנה, זה נשים פה, צמוד יותר לקיר, את רואה, אנחנו אפילו מעגלות פינות! אז כאילו, אז לשנות את החדר ולהזיז רהיטים, זה לא הרעיון הכי טוב שהיה אפשר, אבל... אולי נחזור לשיטה המסורתית. כוס שוקו חם מהסיר הישן של אמא. זה דווקא רעיון טוב, הרבה זמן שתינו אותו. כן, יודעת. אמא, איך נראים ההתקפים שלי? תארי לי אחד. את לא... מה, את לא יודעת מה קורה לך? אני עסוקה מדי. מצחיק מאוד. אני לא צוחקת. אני עסוקה בלחטוף התקף, מסתובב לי הראש, ואז אני נופלת. עד כאן אני זוכרת. אבל מה אחר כך? אני חייבת לדעת איך נראית המפלצת שבגללה הבעל המקסים שלי זרק אותי. את מתחילה כזה, כאילו אין לך אוויר, את מתחילה כזה לנשום כזה. לנשום כזה חזק, את משמיעה כל מיני קולות. קשה לך לנשום. תשמיעי לי. לא, אני לא רוצה, זה נוראי. ציירתי לעצמי. ומה אחר כך? אני צריכה לפתוח לך את הפה כדי שלא תנשכי את הלשון עם השיניים. נושכת גם אותך, נכון? נשכת אותי פעם אחת, קיבלתי טטנוס, ומאז אני יודעת בדיוק מה אני צריכה לעשות, בסדר? ואחרי זה את מתחילה כזה לפרפר על הרצפה, ככה רק כאילו מישהו דוקר אותך באיזה משהו חד, ואז את מתחילה להכחיל, ואז את עושה פיפי והכל נגמר! גם אני הייתי מתגרשת ממני אחרי דבר כזה. זה לא משהו פסיכיאטרי. זה קצר במוח. בסדר? זה משהו נוירולוגי. זבל. בן אדם שעוזב את אשתו בגלל שהיא לא נראית יפה כשהיא מפרכסת! תראי, מישהו בטח שואל אותך למה עשיתי את זה. אז תגידי שאת לא יודעת שאת אהבת אותי, ושאת יודעת שגם אני אהבתי אותך, ושישבנו בבית בערב, כמו בכל ערב, ואז ניגשתי אלייך, נתתי לך נשיקה ואמרתי לך לילה טוב אמא, ואז שמעת שאני סוגרת את הדלת של החדר שלי, ואחרי זה שמעתי ראייה. וזהו, את לא יודעת מה הסיבה וגם אין את מי לשאול. עדיין זה משהו פרטי, רק שלך ושלי, אני לא רוצה אף אחד אחר בעסק הזה. כשתשמעי את הראייה אני לא רוצה שתיכנסי. קודם כל את לא תוכלי בכלל להיכנס, אבל אני לא רוצה בכלל שתנסי. תצלצלי לאח החמוד שלי, ואחר כך תצלצלי למשטרה. אבל את צריכה שיהיה לך משהו לעשות עד שהם יגיעו. אז תחצי את הסיר של השוק. תמשיכי ללחוץ אותו עד שיצלצלו בפעמון של הכניסה. גם אם זה ייקח שעה, ותמשיכי ללחוץ את הסיר. אנחנו הולכות להכין את הבננות המטוגנות המושלמות שלי! מאוחר מדי, אין לנו יותר זמן. לא, את לא הבנת אותי, חמודה, זה הבית שלי, זה האקדח שלי, ואני לא מתכוונת לתת לך לעשות את זה. אל תנסי לעצור אותי, כי את לא יכולה. אבל בטח שאני יכולה לעצור אותך, אני תמיד להפיל אותי ולעבור מעליי, אני לא מרשה לך לעשות את זה!
כן.